Jewish people are all one family. I believe that Israel is the home of all Jews and that all Jews should have access and prayer in the Kotel. Shame on you! Shame on you! We sit in Connecticut and New York and we say to you, shame on you! Mr. Prime, I need my party, my Nissar. מה הם יעשו? לא יזמינו אותי לנושאים? במילא לא מזמינים אותי לכנסת. שיימו ניו קונטיקט. מי שאומר שיימו ניו על ראש ממשלה... רגע, צריך להגיד, זה הקונסרבטיבי. במיוחד אם אתה באמריקה ואתה מדבר ככה ואתה אומר שיימו ניו, סימן... ידענו כבר שלא מעניין אותם באמת התפילה של הכותל, כי הרחבה שלהם שם עומדת ריקה. הם לא מעניינים אפילו להגיע לסוג של הסדר ולכבד את ראש הממשלה, שכן נזף בחוטובלי, למרות שחוטובלי לא מי יודע מה עשתה, הם רוצים להיכנס בראש הממשלה בגלל הם פוליטיקה. אומרים, לא, אבל הם אומרים, בואו נתייחס לעניין של עצמו, הם אומרים, רגע, הם אומרים, מירי, שבכלל ראש הממשלה לא רוצה להגיע להסדר בנושא הזה, כלומר, הוא מורח את כולם. יש כבר רחבה. אבל... ראש הממשלה של מדינת ישראל צריך להגיע להסדר עם אזרחי מדינת ישראל, על נדלן קדוש ויקר שנמצא בשטחי מדינת ישראל, תחת ריבונות ישראלית, ואני כל כך כל כך מצטערת, בעודי מדברת, אני רק חושבת על כאילו על גננת ממסצ'וסט. שם אני, חוצפן, חוצפן. זה, בוא נאמר ככה, אם רוצים להגיע להסדר, העניין של השפה הזאת שבה ארגון קונסרבטיבי, שבאמת כבודו במקומו מונח, אני לא יודעת איפה המקום הזה, אבל כן. שם הוא מונח, מדברים לראש ממשלה כאילו הוא תלמיד שלהם בושה. בבית הספר שלהם וזה, וזה בושה, זה באמת בושה. בושה מה שאתם אומרים, בושה לכם. אוקיי, בושה, אנחנו מתביישים. שיימו ניו, שיימו ניו, שיימו ניו. תהפכו גם אותי לגננת ממסד שוט, אני לא יכולה להגיד את זה. זה מקשה מאוד. זה לא, לא באמת. זה הצדיק והציד. בתור אישה שנכנסת לכותר בצורה הכי כאילו מבזה שיש. למה? שיש לה מחיצה ככה, כי אתה לא מכיר את החוויה הזאת, אתה לא אישה, אתה לא יודע איך לעמוד, ולראות אותם עודדים בפורים ונהנים, ואת עומדת כמו איזה מסכנה בצד שלך, מעבר למחיצה, אין לך מושג איך זה מרגיש, וגם לך לא. טוב שאת לא מוסלמית. ולא אכפת לך, וזה הכי גרוע, סליחה שהרקתי, אוקיי? בתור אישה שמכירה את ההרגשה הזאת, אני חייבת להגיד שכל הנושא הזה, שלמי שייך הכותל, מה אתה כנת בנקודים של הדברים? לא, די, מספיק כבר עם זה. קצו להם ברחבה בטיזדלוך, עם כניסה נפרדת, בלי שלא באים לבקר שם. ממש לא בטיזדלוך. מה הם ביקשו? טיפה מה שאני רוצה להרגיש, שגם אני יהודיה, וסליחה שאני מנסה להגיד את זה. יש לך מותר להתפלל שם, מותר להם להתפלל שם. אבל בואי תגידו להתפלל. הם באותו מקום, לא בכניסה נפרדת. אבל הם לא באים. קיבלו, הם לא באים בכלל. אבל גם אני השאלה היותר גדולה שעולה פה היא האם מדינת ישראל היא מדינת הישראלים או מדינת היהודים. אם זו מדינת היהודים, אז לקונסטרקשניסט ולרקונסטרקשניסט ולכל מסצ'וסט וגם קונטנטינקט, יש פה חלק, ולא יעזור לכם. אם הם עולים לארץ. לא, אתה טועה. הנה בקאץ'. לא, אני חושב שהמקומות הקדושים בפרט במדינת ישראל בכלל שייכים לכל היהודים בעולם. שנייה, דנה. אוקיי. אבל כאלה ששייכים, גם כשאתה רוצה ואתה מתעולל חוסר במשהו, אתה לא מדבר לראש ממשלת ישראל בצורה מבזה. שנייה, הקשבתי לך. אני מסכים איתך. אתה צריך כן להגיע פשרה. זה מבזה? כן, אני שיימו ניו. שיימו ניו זה מבזה. עם מוזיקה ומוצרט ברקע, זה מבזה, תעשה טובה. דנה, אל תתממי. בחיים הם לא אומרים את זה לאובמה. הם היו אומרים לאובמה, שיימו ניו. הם לא מעיזים לעשות את זה לאובמה בחיים. אתה תסביר לי איך הפכתם את הכותל החיצוני. אני אגיד לך. את הכותל החיצוני של בית המקדש, אפילו המקום הכי קדוש לידו. זה לא המקום הכי קדוש לידו. זה מקום שבה יהודים יושבים ומוכנים. זה מקום של זה מי יותר יהודי. דנה יקירתי, קודם כל זה לא הכותל החיצוני של בית המקדש, נתחיל בעובדות. זה חלק מהעניין, את מבינה, אנשים שמכירים, אז הם יודעים מה מדובר. אוי, תתנסה מעלי, באמת, זה עדיין מקום שיקר ליבי, מה תעשה לי? זה מקום קדוש לכולם, זה בסדר גמור, צריכים לתת חלק... לא הכי קדוש, לא הכי קדוש, אבל בסדר. ברור שהוא לא הכי קדוש. לא מתווכח איתו. בסדר. צריך לתת מקום לכולם, אנחנו מסכים גם עם זה. אמרו, מקום רחוק, כניסה נפרדת. לא מקום רחוק, זה אותו כותל בדיוק. דנה, תבוא מוסלמית בגופיה לקאבה בערב הסעודי. לא, תשמע למוסלמים, אני יהודייה, אני רוצה שיתנהג מול יהודים. כי לכל דת יש את הכללים שלה. זה לא להתנהג מול יהודים, זה להתנהג מול נוצרים. במקרה הכללים של היהדות כרגע היא לגרום לאנשים מסוימים להגיש לשייכת אליה. דנה, היהדות כאן בישראל היא פחות או יותר אורתודוקסית, ואם הכללים האלה מקובלים עליה, אין לנו רפורמים כמעט ואין לנו מה לעשות. אורתודוקסים זה הרוב? Hey!